השאלה האמיתית היא, מהו הזמן ומהו המקום? מה, בהדגשה, מה הוא הזמן ומהו המקום? מהו הרגע הזה, ברגע הזה ומהו המקום בנקודה הזאת? אל תחפור לי מי ברת הזמן ומה היה לפני הזמן. עכשיו, מה זה זמן? כי מה הם עושים, הולכים, מה היה אחורה, מה היה לפני המפץ הגדול? אתה רוצה לדעת מה היה לפני המפץ הגדול? הנה התשובה. רוצה לדעת איך? תבדוק מה זה זמן. כי הזמן עשוי במה שהוא היה לפני המפץ הגדול. כרגע במהות שלו יש את ה-DNA של מה שהוא היה לפני המפץ הגדול. אתה רוצה לבדוק, אתה אומר, אני לא יכול ללכת אחורה לבדוק מה הוא היה פעם. אני מי איך אני יכול להגיע 14 מיליארד שנה אחורה? אתה לא צריך לדבר 14 מיליארד שנה. קח זמן רגע אחד, תנסה לבדוק מה הוא. קח מקום, אתה רוצה לדעת איך נוצר המקום? תבדוק מה זה מקום. כי בתוכו אתה תגיע למשהו היה לפני שהוא היה. איך תחקור מה זה זמן המקום? מצאו את השכל, אבל בעיקרון תחקור לתוך הזמן והמקום כרגע, לא מה היה פעם. או מה יש אחרי המקום. תבדוק מה זה מקום. הנה חדר, מקום, מה זה מקום? מקום, מה זאת אומרת? מקום, אבל מה זה? מה זה הדבר הזה? שולחן זה ממשי. אין בה, שולחן גישה שלנו, הנה ממשי, בסדר? ומה זה מקום? זה מחשבה? מה זה מחשבה? זה, מה זה מקום? זה תחושה? זה מציאות? זה, מה זה הדבר הזה? זה תמיד ביחס למשהו. מה זה? נמשיך. אז אתה מסביר פה איך עושים את זה? עכשיו. כן? ומי שיתבונן יראה? ומי שיתבונן יראה, כי הזמן והמקום, גם הם לא מחויבי המציאות. כי הזמן הוא בא. מה זה אומר, הזמן והמקום לא מחויבי המציאות? זאת אומרת, מי שיתבונן בעניין יגלה... שלא ראשונים. שלא מחויב שהם יהיו קיימים. חכה ראשונים או לא. לא מחויב שהזמן והמקום יהיו קיימים. זאת אומרת, אתה רואה מקום ענק, אתה רואה זמן ענק, אתה אומר, מה זאת אומרת? זה קיים כל הזמן. מקום ענק. אבל כל הספייס הזה שבתוכו אתה נמצא לא מחויב שהוא יהיה קיים. זה כמו בן אדם נמצא בתוך חלום, אנחנו בתוך חלום, אתה אומר, מה זאת אומרת? אני מתכנן לעשות וזה מחרגע, אבל כל המקום כולו, הקיום שלו תלוי בזה שחולם את החלום. נכון. אם הוא החליט להתעורר, כל המקום שלך נעלם. אתה אומר, איך יכול להיות? אז זה כל כך הרבה מקום ייעלם? לאיפה נעלם? אבל אם הוא, מתעורר, אם הוא שמתעורר מהחלום מפסיק לחלום אותך, כל הקילומטר שלך נעלם. איך אתה קופץ מפה לשם? אני לא מבינה את ההקשר. אני רוצה להראות שמקום נראה לבן אדם משהו ממשי. מה זאת אומרת? תראה כמה מקום, אתה יכול להעלים את כל החדר הזה. נגיד עושים הקוסם, מעלים פיל. איך הוא העלים פיל? אבל שום קוסם לא יכול להעלים את החדר עצמו. אתה לא יכול להעלים את המקום. יש פה שטח קנקה, אתה לא יכול להעלים את השטח. גם אם תעלים את מה שיש בו, לא העלמת את השטח. אבל איפה אנחנו יכולים לראות פרספקטיבה שבה את כל המקום עצמו אפשר להעלים? בחלום. היום חולם חלום, יש שם שטח מאוד גדול, ואנשים כבר קנו שטחי נדלן ועשו וזה וזה, ומישהו פתאום הפסיק לחלום, העלים את כל המקום עם כל האנשים שבתוכו נעלם. מה אתה הולך לחלום? אני רוצה לתת עיניים, הכל נעלם לי. לא, אבל חוות המקום אצלך נשארת. זה פרספקטימה. זה גם כן סוג של. סוג של, בסדר? אני אומר, בעיקרון אפשר למחוק את כל, אפשר למחוק את כל המקום, את המקום, אפשר למחוק במציאות שהפסיקו לחשוב עליך, לדוגמה. באמצעות ש... יפסיקו לחשוב עליך. אבל אז מה יקרה? אתה תהיה במקום שלו שחולם אותך. אם מישהו חולם חלום, והוא יפסיק לחלום, עדיין יהיה מקום. המקום שבו נמצא זה שחולם אותך. אלא אם כן, זה שחולם אותך נמצא בשום מקום. אז אם יפסיק לחלום אותך, לא יהיה מקום. אז יש לנו, איך זה יכול להיות שמישהו מקום, מישהו חולם? זאת שאלה אחרת, שנייה. אם זה שחולם אותך נמצא בתוך מקום, אז אם הוא יפסיק לחלום אותך, יעלה במקום שלך, אבל יישאר המקום שלו. זה מובן. נגיד שאתה יושב, ואתה מפסיק לחלום, המקום שהיה בתוך החלום שלך נעלם, אבל המקום שבו אתה נמצא לא נעלם. אבל אם זה שחולם אותך, אז לכאורה, אי אפשר להעלים את המקום. כי כל פעם שנעלים את המקום הזה, יישאר לנו מקום אחר. אבל אם זה שחולם אותך, נמצא בשום מקום, אז אם הוא יפסיק לחלום אותך, לא יהיה מקום. יהיה כלום. אוקיי, ואז מה זה מוכיח? זה לא מוכיח שום דבר, זה רק לתת לך כיוון מחשבה. לא, יש שום מקום. יש שום מקום, בסדר. אבל אם הוא חולם אותו, נמצא במקום של שינוי. אם הוא חולם אותי. כשהוא חולם אותך, הוא במקום של שינוי. אם הוא הפסיק לחלום אותך, הוא לא יהיה במקום של שינוי, ואז לא יהיה שום דבר. לפני כן אמרת שתקשיב לחשוב שזמן אינסופי, מקום אינסופי,
זה לא נברא מתישהו, ככה הדתיים אומרים. לא, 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 אחרי שהוא כבר קיים, הוא קיים תמיד. אחרי שהוא קיים, המקום אין לו, זה טיפשי לחשוב שלמקום יש סוף, כי אם יש סוף, תקפוץ מעל הגדר, נכון? אבל זה אחרי שהוא קיים, אבל אתה יכול שהוא לא יקיים בכלל, אתה יכול להגיד שהמקום עצמו הוא בשום מקום. זה עוד פרספקטיבות, שאתה תבין שהזמן קיים תמיד, ואף על פי כן במהותו הוא כלום. מצד אחד אתה נותן לו קיום, מה זה נקרא לתת למשהו קיום? להגיד הוא קיים תמיד, הוא קיים בגודל אינסופי. ניפחת לו את האגו, אמרת, אתה יודע, המקום הוא אינסופי, הוא תמיד קיים. אבל מצד שני, הוא כולו נמצא בשום מקום. זה כאילו שני הפרדים של המטבע. שכשאתה הולך לטייל, תגיד, וואו, איזה מקום גדול, אני יכול לטייל בגלקסיה ולעולם לסיים את זה. אבל תזכור שאתה נמצא בשום מקום, זה כמו בהליכות בחדר כושר, אתה עושה קילומטראז' על המקום שלך. איפה אתה? לא, לא הבנתי. למה אתה צריך להבין שהוא נמצא בשום מקום? כי זאת האמת. לא, אתה גם בשום מקום. זה כמו נגיד שאתה בתוך חלום, אתה בתוך מחשבה של עצמך. אתה כלום, אתה כלום, ובתוך הכלום הזה שהוא אתה, אתה הולך עכשיו, ויש מקום גדול ואתה מתייר. כן, יש פה שני חוויות. נכון, נכון, אני רק אומר, תחווה את המקום משתי פרספקטיבים. אוקיי. שכאילו המקום הזה של החולם, שמה? החולם נמצא בשום מקום, אבל זה לא, אני יש פרק אחר, שמסביר על החולם וחולם וחולם. כרגע, בואו נמשיך פה בנושא הזה. אז רגע, מה היה כתוב? מישית, בוא נראה, כי המקום והזמן גם הם לא מחויבי המציאות, לא מחויב שהם יהיו קיימים. כי? כי הזמן והמקום גם הם לא מחויבי המציאות. כי הזמן מוגבל ומוגדר על ידי המקום. והמקום מוגבל ומוגדר על ידי הזמן. ואם לא היה זמן, לא היה ניתן לנוע בתוך המקום. זה נכון? אם לא היה זמן, היה אפשר לנוע בתוך מקום, אז לא היה משמעות למקום. גם במחשבה אתה לא יכול לנוע. אם לא היה לך זמן, לא היית יכול לנוע במקום, אפילו לא במחשבה. אתה לא יכול להגיד, בוא ננוע. אין לך זמן. אין לך זמן. אבל אז אין לך מקום. נכון, אז... אם אתה לא יכול לנוע במקום, אפילו לא במחשבה, שלך אין לך מקום. אם אתה לא יכול לזהות שני אובייקטים, אז אין לך מקום. אז הם תלויים לך בשני. ואם לא היה מקום... ואם לא היה מקום, לא היה מקום לרגעי הזמן השונים. נכון, עכשיו, אם לא היה לך... מקום, אתה אומר, כאילו, כדי שיהיה לך אהבה רופא העתיד, אתה צריך להיות במקום מסוים. כאילו, אם לא היה מקום איפה להיות, אז לא היית יכול להיות ברקע הזה. אם לא היה מקום בכלל. זאת אומרת, אין לי מקום, אבל יש לי זמן. אבל איפה תהיה? אתה צריך להגיד שקובעים פגישה בשעה במקום. אם זה לא פגישה, איפה? לא יודעים. בוא נקרא פגישה, מתי? לא יודעים. צריך מקום וזמן. יפה, עכשיו, אם לא היה לך זמן, לא היית יכול לחוות שיש מקום. אבל אמרנו עוד דבר, כי לא היית יכול לדמיין שני דברים. אבל אמרנו, גם אם לא היה מקום, לא היית יכול לחוות זמן. כי אין לך איפה, כאילו זמן זה גם יחסי. קודם ואחר כך, אבל איפה קודם ואחר כך? בשום מקום, בשום מקום אין כלום, אז למה אתה אומר לזה קודם ואחר כך? בשום מקום אין קודם ואחר כך, כי אין שינוי. נכון? בשום מקום אין שינוי, אין כלום. אז אם אין כלום, אין שינוי. אם אין שינוי, אין זמן. אם לא היה מקום, לא היה מקום מרגעי הזמן השונים, ובלי שום מקום... ואם לא היה מקום, לא היה מקום מרגעי הזמן השונים, ובלי שום מקום, לא יכול להיות שום דבר בשום זמן. ובלי שום זמן... בלי שום מקום, לא יכול להיות שום דבר בשום זמן. אם לא היה מקום, לא יכול להיות שום דבר בשום רגע. כי איפה הוא יהיה? אין לו מקום. יפה, ובלי שום זמן... בלי שום זמן, לא יכול להיות שום דבר בשום מקום. אם לא היה זמן, אז ויש לך מלא מקום, אבל אין לך זמן, אז איפה תשים אותו? כאילו, מתי תשים אותו? יש לי מלא מקום, אבל אין לי זמן. או יש לי מלא זמן ואין לי מקום. אתה צריך לדעת, צריך שיהיה לך מקום וזמן. אתה צריך רגע מסוים ומקום מסוים. ומי שיתבונן... רגע, ולכן הם תלויים אחד בשני בעיקרון. הם תלויים. אוקיי, ומי שיתבונן... מי שיתבונן אל תוך הזמן והמקום, יראה כי גם אין צורה של משהו אחר, שהוא חסר את הצורה של הזמן והמקום. רגע, שנייה. כן. אבל אני כן יכולה לשים משהו, יש לי מקום ואין לי זמן? מה זאת אומרת אין לך זמן? מה זאת אומרת אין זמן? אין עבר, אין הווה ואין עתיד.
אם אין עבר, אין הווה ואין עתיד, מתי שמת אותו? חייבת רגע כלשהו. צריך שיהיה בשעות, שיהיה רגע. רגע אחד. צריך, אז צריך רגע אחד. רגע, אבל לא עושה. צריך רגע אחד. שנייה, שנייה. אבל רגע אחד זה לא כמה רגעים, וזה לא רגע. שנייה. את אומרת, מספיק רגע אחד. נכון, גם מספיק מקום אחד. בסדר? אבל יש לכם כבר שניים, מקום בזמן. לא, לא, שנייה, שנייה. קודם כל זה נכון, זה אומר אבל שחייב. שנייה, שנייה. בעיקרון צריך רגע אחד ומקום אחד. אבל אם היית פעם קודם, נכון? במינימום ההכרחי שיהיה לך נקודה ורגע. למה? בשביל הרגע והמקום? דיברנו על זה. כן, אבל אם היית פעם קודמת היית שומעת, או אם היית משלימה באינטרנט, זה גם, זה גם, אתה יכול להיות אותו דבר במקום אחר, עכשיו שנייה. שאם יש לך מקום אחד ורגע אחד בלבד, אז אין שום משמעות לדבר שנמצא בתוך אותו מקום באותו רגע. לא, אפילו לא יכול לחלוט. אם יש לך שולחן, שקם רגע אחד, אבל אין לו, אז מה זה שולחן? שולחן זה ביחס למשהו אחר. נכון, כן, בחוויה. לא, אין לו, כן, כי אין לו משמעות. אתה צריך כדי שיהיה משמעות לדבר, אתה חייב שיהיה כאן לפחות שני רגעים של זמן. אז אם יש לך שני רגעים של זמן, זה כמובן שלך עבר ובעתיד בעיקרון. בכל מקרה, צריך רגעי זמן כדי להכניס משהו. זה כאילו שני דברים שאתה חייב אותם כדי שיהיה משהו בפנים. כשאתה אומר שהם לא מחויבי המציאות, על כל דבר שהוא, עכשיו כרגע זה זמן ומקום. זה אומר... שלא חייב שהוא יהיה קיים. לא, זה אומר שהם נמצאים, אך לא נחווים. לא, זה אומר שהם נמצאים, אך לא מחויב שהם יהיו נמצאים. אז אני שואל אם הלא מחויב הזה, הוא מבחינת החווה, כי אין מי שיחווה אותם? מבחינת האמת. עכשיו מישהו, את רואה לכלוך על הרצפה. את אומרת, למה יש פה לכלוך? הוא אומר לך, כי היה פה. זאת אומרת, אבל זה לא מחויב המציאות, אתה יכול לנקות את זה. זהו. אנחנו מצד החווה? לא, מצד האמת, זה לא חייב להיות פה, אתה יכול לנקות. דע לך שהמקום שבו אתה נמצא לא חייב להיות קיים. זהו, זאת אומרת ש... או, יכול להיעלם. אוקיי, ומי שיתבונן... מי שיתבונן לתוך הזמן והמקום, יראה, תיגמר צורה של משהו אחר, שהוא חסר את הצורה של הזמן והמקום. כי ההוויה של המקום היא חסרת הצורה של המקום. וההוויה של הזמן היא חסרת הצורה של הזמן. תעצרו, זה פיוני לכם עד כאן. לא הגענו לאחדות, אבל למה הגענו? מה הגענו? הגענו שההוויה של המקום, אם מקום זה צורה וזמן זה צורה, זאת אומרת שההוויה של המקום היא, בלי, היא כאילו לפני הצורה של המקום. וההוויה של הזמן, מה? הזמן זה אני לא יודע. שאותת מה זה? קוראים לזה לא יודע. לא יודע. מה זה דבר, מה זה דבר שאין לו מקום? מה זה דבר בלי מקום? איך קוראים לו? מי יודע? קוראים לו לא יודע. מה זה מקום יודעת? יפה, אז איך קוראים לזה? לא יודעת. את יודעת על זה משהו? לא. איך אנחנו נקרא לזה? מה ההוויה של המקום? מה היא? לא יודעים שום דבר, נכון? עכשיו, מה ההוויה של הזמן? מה זה בלי זמן? לא יפה, בלי מקום, לא יודע, מה שאתה רוצה, רק בלי מקום. תגיד לי מה שאתה רוצה, רק שלא יהיה שם שום מקום. אם אין שם שום מקום, אין שם שום דבר, אז מה זה? אין לי מושג. בסדר? עכשיו, בוא נדבר על הזמן. מה ההוויה של הזמן? מה שאתה רוצה, רק שלא יהיה עבר ועתיד. רגע, אם אין עבר ועתיד, גם אין אפשרות לשים שום דבר, אז מה זה? גם לא יודע. נכון, אז הגענו לכך שיש לנו הוויה של מקום שקוראים על הוויה, הוויה של זמן שקוראים על הוויה. עד כאן הבנו, הבנו. למה אנחנו לא קוראים מקום ואין זמן? לא, אני רוצה כי לא נכון, אני אסביר לך למה. מה זה אין מקום? כי אני רוצה בסוף להראות לך שזה אותו דבר. אוקיי. אני לא רוצה שעדיין תישאר עם אין מקום. אין מקום, ולכן זה... תקשיב, אין מקום ולכן זה מה הוא? אין מקום זה מה? אם אין מקום, ההוויה של המקום היא אין מקום. אוקיי. אבל מה זה אין מקום? כלום. נגיד לא יודע, נגיד לא יודע, אין לי מושג לא יודע. לא יודע. איקס. איקס. משהו אתה יודע עליו, יש בו, יש בו, קורה בו משהו, אין מקום, אם אין מקום איך יקרה משהו. זמן, אם אין זמן, איך יקרה משהו. נכון? מה פסקה בו אומרת? תיקה אותם, כי ההוויה... כי ההוויה של המקום היא חסרת הצורה של המקום. וההוויה של הזמן היא חסרת הצורה של הזמן. ובין ההוויה של הזמן... שזה עד כאן הגיוני. ההוויה של הדבר היא בלי הדבר. ההוויה של השולחן, העץ, הוא בלי הצורה של השולחן. הוא עץ ללא צורת שולחן. נכון.
מה מגיני? נכון? אבל עדיין כאילו זה לא אותו אחד. אני אמרתי שזה אותו אחד. שמעת אותי אומר את זה? לא, אבל עדיין כאילו... אני אמרתי שזה אותו אחד. לא אמרתי שזה אותו אחד. עכשיו אני אגיד את השני. לבין ההוויה... ובין ההוויה של הזמן לבין ההוויה של המקום, אין שום הבדל כלל. גם זה נכון. רגע, למה? כי? כי? כי כאשר אין שום מקום, אין גם שום זמן בלהפך. וממילא ההוויה של הזמן ושל המקום, היא בכלל ישות אחת ממש. אם כשאין המקום אין זמן, וכשאין זמן אין מקום, זאת אומרת שההוויה של המקום, ההוויה של הזמן, זאת הישות. אם אין הבדל ביניהם, זו אחד. הוויה זה משהו שקודם לפני כן בזמן, או שהוויה זה... הדבר שממנו עשוי דבר. שעשוי, שזה גם זמן. גם תהליך של זמן, משהו שקודם לפני כן. אני מסכים איתך שאנחנו עכשיו מדברים בשפה של זמן. כשאנחנו אומרים עשוי, אז כבר עשינו זמן בין הלפני לאחרי. אני מסכים איתך, נכון? כשאנחנו אומרים זה, הזמן עשוי ממשהו אחר, בעצם אמרנו כבר זמן בין הלפני, הזמן לאחרי הזמן. כבר עשינו עוד זמן. אני מסכים איתך, זה מה שניסינו להסביר פעם קודמת. אבל תתבונן בזה שזמן, המהות שלו היא משהו שהוא ללא זמן. והמקום הוא משהו שהוא ללא מקום. הוא חייב להיות מושמע למעשה. לא משווה, לא אכפת לי. נגיד שיש מקום, זה עוד יותר טוב, נגיד יש מקום, יש אין מקום. ביחס לאין מקום יש מקום. אוקיי? זאת אומרת שלפני מה יש לך? משהו שאין בו אין יש מקום. אתה מדבר על לפני השניים. לא אכפת לי. מה שחשוב זה שתבין שבהוויה אין צורת מקום. נכון. לא אכפת לי לחצוב את זה. בהוויה אין צורת מקום. לא הבנתי את המסכמה. אני אלך לשם. מה הבן? מה כן הבן? יש שולחן. רגע, בואו נקרא עוד פסקה. בואו נקרא פסקה. כי יש רק... כי יש רק שתי אפשרויות. כן, כי יש רק שתי אפשרויות. יש רק שתי אפשרויות בלבד. והאפשרות הראשונה היא שיש הבדל כלשהו בין ההוויה של המקום חסרת הצורה של המקום לבין ההוויה של הזמן חסרת הצורה של הזמן. או שאין כל הבדל ביניהם. יש רק שתי אפשרויות. או שיש הבדל בין ההוויה של המקום להוויה של הזמן או שלא. יפה. ואם אין ביניהם שום הבדל, הרי שהיא ממילא אין ישות אחת ממש. יפה. ומי שיתבונן נראה שאין שום הבדל מצד תפיסת האדם בין היעדר מוחלט של מקום לבין היעדר מוחלט של זמן. וממילא זה אומר שיש לנו ישות אחת שהיא ההוויה של הזמן ושל המקום. אני פה אמרתי מצד תפיסת האדם. כדי להגיד לך, תקשיב, למרות שמצד תפיסתך זה אחד, אף על פי כן יכול להיות ריבוי, כמו שהסברתי כמה פעמים, למרות שאתה בטוח שזה אחד, ואין הבדל בין היד הזאת ליד הזאת, אבל אני מצא תפיסתך. כי אתה אומר, זה באותו מקום, באותו זמן. אף על פי כן יכול להיות שיש פה אין סוף ידיים שאין הבדל ביניהם. זה שאתה לא חווה הבדל, זה לא אומר שזה אחד. זה היה בהתחלה שהסברנו את זה. אז בוא תסביר אתה, אתה ואתה. על הזמן למקום. הבאתי את ההסבר, אבל מבחינתי זה לא. מה הבנת? מה הבנת? הבעיה הראשונה של המקום, נקרא לזה ראשונה, היא אין מקום, היא לפני כן, ההוויה. וגם ההוויה של הזמן... אתה מבין שברגע שאמרת על דבר שהוא... אוקיי, כן. ומבחינתנו, מבחינת התפיסה שלנו, ההיעדר של המקום וההיעדר של הזמן, גם ככה אנחנו לא יכולים להבדיל ביניהם, אז זה אחד. מבחינתך, אתה לא יכול להגיד לו, בוא נקרא לזה, גם אם תרצה, בסוף זה אחד. כאילו, מבחינתך זה אחד. זה המקום הבלתי פריק, זה כאילו הבלתי פריק, אתה לא לפרק אותו יותר, לא אומר לי, טוב, בוא נמשיך לפרק, מה תפרק? כאילו אתה כבר לא בשכל שלך, אין לך מה לפרק יותר. מקום וזמן אתה מצליח לפרק, מה תפרק עכשיו? בוא נפרק את האין מקום, בוא נבדוק במה עשוי אין מקום, בוא נבדוק במה עשוי אין זמן, רגע, אבל מה ההבדל ביניהם? אין הבדל, סיימת. בעיקרון. למה אני אומר בעיקרון? כי יש לו ההפך. ההפך של האין מקום ואין זמן, זה יש מקום וזמן, ועכשיו תכף תפרק אותו לתוך אחד, עוד יותר. הבנו? לא, עד קיבל יש מיר, עד קיבל תשובה למה שרצית לשאול? כי בפסקה אחר כך? יפה, כן. שאלה? שאלה? אם פרקת פה, זהו, גם אין יותר שאלה, אז מה אתה אומר? שסיימת את השאלה. ואז עוברים לכיוון הבא. זה אומר שעוברים לפסקה הבאה. כן, הלאה. ובמאמר מוסגר מסביר, כי היעדר מקום, אין פירושו מקום ריק, חלל פנוי וכיוצא בזה, כי זהו עדיין מקום ריק. והיעדר מקום מוחלט הוא החיבור של הזמן ושל המקום לישות אחת, שבה אין שום הבדל בין הצורה של הזמן לבין הצורה של המקום. ויש לשים לב... מה זה אומר?
שמדמיינים כאילו חדר, אנשים שאומרים אין מקום, חושבים שזה מקום ריק. כן. לא, תתרכז, אין מקום זה לא מקום ריק. אין מקום זה אין מקום ריק. נגמר המקום. ועכשיו כתוב עוד דבר. כתוב, אתה רוצה לדעת מה זה היעדר מקום מוחלט? תדמיין את החיבור של הזמן והחודש, שעות אחת. מה שאנחנו לא יכולים לדמיין. אז זה כמו...